שלום לצופים, שלום לרב זמיר כהן. שלום וברכה. אנחנו נמצאים בתוכנית נוספת של מקום לשאלה, היום ישראל והעמים והגויים. מה ההבדל בין יהודי לגוי, למה לנו יש תרי"ג מצוות ולהם רק שבע מצוות, ולמה כשגוי רוצה להתגייר אז הממסד הדתי מערים עליו כל כך הרבה קשיים. כל אלה ועוד נברר הערב שוב מול הרב זמיר כהן, שלום. שלום. קודם כל נפתח בשאלה הכללית, מה ההבדל העיקרי הכללי בין יהודי לגוי? האמת היא שכשבודקים ובוחנים את ההתייחסות הכללית של הציבור היהודי בארץ בעולם לגויים, נתקלים בשתי גישות קיצוניות. יש שטוענים, תשמע, גוי הוא בן אדם לכל דבר, ומה בעצם הבעיה אפילו להינשא, להתחתן, הרי כולנו בני אדם. וישנה גישה קיצונית לצד השני, שסבורים בטעות שהיהדות מתייחסת לגויים כאל אנשים שתקוות היהדות שהם חלילה ימחקו מעל פני העולם. ושתי הגישות הקיצוניות האלה אינן נכונות מנקודת מבט יהודית. בפרקי אבות חז"ל מציינים חביב אדם שנברא בצלם. כלומר, כל אדם באשר הוא אדם הוא חביב כי הוא נברא בצלם אלוקים. בהמשך כתוב חביבין ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר בנים אתם להשם אלוקיכם. כלומר, נקודת המוצא בהבדלים שבין יהודי לבין גוי לא נובעת כתוצאה מההבדל הפיזי או הגזעני, שישנו איזשהו גזע על של דם מיוחד שזורם בעורקיו של היהודי. אלא הדברים נגזרים מתוך הוראת מי שברא את העולם, כלומר הדבר נתון למי שמאמין בקדוש ברוך הוא, מי שיודע שיש בורא לעולם, אז צריך להבין שאותו בורא שברא את העולם נתן הוראה לעם ישראל, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ויתם לי סגולה מכל העמים. כלומר, לכם יש ייעוד שונה לחלוטין מאשר לאומות העולם, ולכן התורה אוסרת עלינו להתחתן עם גויים, אף על פי שחביב אדם שנברא בצלם. להתחתן אסור, אבל נגיד להיות חברים, להזמין, לאכול איתם, עד כמה, זאת אומרת, איפה הגבול? ישנן באמת הלכות שנועדו לשמור על הגבולות. למשל, בישולי גויים, אסורים ליהודי. אסור ליהודי לאכול ממה שגוי בישל, מלבד תנאים מסוימים, הלכתיים, שכעת לא שייך להיכנס לפירוטן מקוצר הזמן. יש מצבים שבהם כן מותר. אולי בקצרה אני אומר, דבר שנאכל כמו שהוא חי, כמו גזר וכדומה, גם אם גוי בישל, אין כאן שיפור מיוחד באיכות ולכן אין קרבה. או מאכל שאין דרכו לעלות על שולחן מלכים, כלומר בארוחות יוקרה, לא מגישים. דבר כזה מותר לאכול גם אם גוי בישל, כמובן כאשר ברור לנו שמדובר ברכיבים שהם קשרים לחלוטין. אבל ישנן הלכות באמת שנועדו להזכיר תמיד לגוי, שמור מרחק, כי אסור לך להתחתן עם מי שאינו יהודי. אוקיי, אבל אם אנחנו קצת הולכים אחורה, זה לא קצת גזעני להתייחס לגויים כאל משהו אחר? אני יודע שהנקודה הזאת מפריעה לרבים. יש לי חבר טוב שתמיד אומר לי, תגיד, למה אנחנו כאלה גזענים? מה הבעיה? זאת אומרת, הם אנשים מדברים, כמו שאמרת, מדברים כמונו, נראים כמונו, הולכים כמונו. למה אנחנו בכלל באים איזושהי עמדה כביכול יותר עליונה? אז כאן כדאי להרחיב קצת יותר בשורשים של הדברים. כשאברהם עמד בעשרת הניסיונות, אברהם אבינו, עקדת יצחק, לך לך מארצך וכו', לאחר מכן יצחק, יעקב, הקדוש ברוך הוא אמר להם ולזרעם אחריהם, כל אומות העולם יקרים וחשובים לי, מכיוון שהם אזרחי המדינה שלי. כן, הרי הוא מלך העולם, כמו שאומרים בברכה, ברוך אתה ה' אלוקינו, מלך העולם. לכל מדינה שיש במלך ישנם אזרחים וישנם משפחת המלוכה. אלה בני אדם ואלה בני אדם. אבל לעם ישראל הוא אומר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים בגוי קדוש, כלומר אני בוחר בזרעם של אברהם, יצחק ויעקב, שהם ישמשו כאור לגויים. כלומר מדובר כאן בייעוד מסוים, שבו עם ישראל נדרש להתנהג ברמה אחרת, לכן כפי שהזכרת אנחנו מצווים ב-613 מצוות והגויים רק בשבע. שבע המצוות שהגויים מצווים בהם, הן בעצם שבע מצוות בסיסיות, להתנהג כבני אדם. שלא לעבוד עבודה זרה, שלא לעבור על גילוי עריות, שפיכות דמים, גזל, ברכת השם, דברים כאלה שאכזריות כמו עבר מן החי, שבע מצוות שהגויים הצטוו. לעומת זאת, עם ישראל הצטווה ב-613 מצוות, את זה תאכל ואת זה אל תאכל. יום בשבוע אתה שובת ממלכה. כלומר, עם ישראל נבחר כמי שאמור לשמש דוגמה לאומות העולם כיצד להתייחס לחיים כאל חיים בעלי תוכן רוחני הרבה יותר גבוה.
כלומר, אתה אומר, זה לא אנחנו טוענים שאנחנו עם מיוחד, זה הקדוש ברוך הוא טוען. אומר, קבע. כן, אבל צריך להוסיף כאן עוד נקודה. גם כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו שאני בוחר בכם, אין כאן, כמו למשל, בואו ניקח להבדיל את הנאצים. כששם בעצם מדובר על גזענות, כי מה הייתה הטענה, מה הייתה האידיאולוגיה הנאצית? שאנחנו בעצם העם הנבחר, או גזע העל, או האדם המיוחד שזורם באורכיהם, וכל מי שנמצא שם למטה, עלינו להשמידו, כי הוא לא שייך בכלל למחלקת בני האדם. ביהדות אין דבר כזה. היהדות מתנגדת לכל סוג של השמדת אחר, מלבד הבא להורגך, השכם להורגו, הלא תרצח, נכון, בין ביהודי ובין בגוי, אנחנו מצווים לא רק שלא להרוג גוי, אלא למשל בבית המקדש הייתה עבודה מיוחדת בחג הסוכות, הרי ההסתכלות היהודית על בית המקדש, מקום שבו העולמות העליונים והעולם הגשמי מתמזגים, כמו שיש בית סגור ויש דלת, משם הכל חודר, כך גם הפתח לעולם הזה הוא מקביל מעל בית המקדש, מעל הר הבית, וזה שער השמיים כמו שכתוב בפסוק. והייתה עבודה מיוחדת בחג הסוכות להוריד שפע לכל 70 אומות העולם. כלומר, האינטרס היהודי שיהיה טוב לגויים, שיהיה טוב לאותו אדם שסובל מרעב ברואנדה, ואותו אדם שסובל מרעידת אדמה בהאיטי, או כל האינטרס היהודי הוא שבאמת יהיה טוב לכל אדם ואדם בכל מקום שהוא בעולם. אוקיי, אז מאיפה בעצם בקיצוניות הזאת שדיברת עליה מקודם? כי יש מאמרי חז"ל ומדרשים שבאמת מציירים את הגוי בצורה מסוימת, ואני מניח שהקיצוניות באה משם, לא? היא נתלית שם. מדרשי חז"ל, אתה לא תמצא שום מקום במדרשי חז"ל שחז"ל מטיפים לאלימות כנגד הגוי, או להציק לגוי, אפילו גזל הגוי אסור. אפילו יש כאלה שחושבים שאם זה גוי מותר לגנוב, זה לא נכון. על פי ההלכה אסור לגנוב מגוי, חייבים לשמור על ממונו בדיוק כמו על ממונו של היהודי. אבל עם זאת חז"ל נתנו את ההבחנה הברורה להדגיש ליהודי שאתה וגוי אסור לכם לחיות יחדיו מבחינת זוגיות, משפחה וכדומה. בעצם זה ששמנו את עצמנו במקום עליון, כלומר לא אנחנו שוב, זה הקדוש ברוך הוא, אבל זה לא מה שמוליד האנטישמיות? ההיסטוריה מוכיחה שכשעם ישראל היו, נקרא לזה, התנהגו בהתאם לייעוד שלהם, כך למשל לתקופת שלמה המלך. האומות לא רק שלא לחמו בעם ישראל, הם העריצו את עם ישראל. כי כשאתה רואה עם שמתנהג באיכות אחרת, בדרכי שלום, בחוכמה, בתבונה, ביחסי אנוש תקינים, אדרבה, העולם רואה שהעם היהודי ממלא את הייעוד. אבל כשהעם היהודי מצד אחד אומר, אנחנו עם הנבחר, ומצד שני אנחנו מתנהגים כמו כולם או יותר גרוע מכולם, אז זה ודאי מעורר אנטישמיות. מה אתה מחזיק מעצמך? הרי אתה אומר כך ואתה ההפך הגמור. זה ודאי דבר שהוא מקומם כל גוי באשר הוא גוי, ואני חושב שזוהי בעצם סיבת האנטישמיות. נתקדם צעד נוסף בנוגע לסוגיית העם הנבחר. זה שאנחנו העם הנבחר, את זה גם באסלאם ובנצרות יודעים, הם מודים בכך. השאלה, הם טוענים שבאיזשהו שלב הקדוש ברוך הוא עזב אותנו, עבר אליהם, מה אנחנו יכולים להגיד לגבי זה? כי באמת לא היינו בסדר. אתה יודע שהאמנה הפלסטינאית מתחילה במילים האלה, שהיהודים היו העם הנבחר, אבל לאחר שחטאו, ואז הם ירדו וכו'. אבל האמת היא שכל הדתות שהזכרת, הן הנצרות והן האסלאם, מאמינות בתנ"ך. כן, הספר הזה כאן שלפנינו, ספר התנ"ך, כולם מאמינים בספר הזה. וישנם בתנ"ך פסוקים מפורשים שמדברים על כך שהקדוש ברוך הוא לעולם לא יעזוב את עם ישראל, מעין העובדה שאב לא עוזב את הבן, גם אם הבן יתנהג שלא כראוי, ואבא יכול לכעוס עליו, אפילו להכות אותו, אחרי הכל, בן זה בן, אם תרצה נוכל לצטט פסוקים. זה כמה מקומות. נתחיל בספר ירמיהו, פרק למד א', פסוק למד ד'. כה אמר השם, נותן שמש לאור יומם, חוקות ירח וכוכבים לאור לילה. כלומר, מי שבעצם חקק את כל חוקי הטבע וחוקי הבריאה, רוגע הים ויהמו גליו, השם צבאות שמו. כלומר, הוא מקדים ואומר, מי שברא את כל היקום והטביע חוקיות בטבע, הוא אומר את הדברים האלה. אם ימושו החוקים האלה מלפניי, נאום השם, גם זרע ישראל ישבטו מהיות גוי לפניי כל הימים. כלומר, כשם שחוקי הטבע קיימים לעולם, הכנסתי את זה למערכת של הבריאה, כך עם ישראל לא יפסיק מלהיות העם של הקדוש ברוך הוא במשך כל הימים. מהיות גוי לפניי כל הימים, כלומר, הוא בעצם
הנציג, המייצג, לכן כל הדיבורים האלה של הדתות האחרות על כך שאלוקים הזניח את עם ישראל, זה ודאי לא נכון. יש במקומות נוספים, גם אני יכול לצטט מישעיהו, ישעיהו פרק נ"ג, פסוק י', כי ההרים ימושו והגבעות תמותנה וחסדים מייתך לא ימוש וברית שלומי לא תמות, אמר מרחמך השם. תמות מלשון התמוטטות, כן, נמתת בסוף. במילים אחרות הוא אומר שגם אם ההרים יתקלקלו, יזוזו ממקומם, הבריאה כולה תתפרק, אבל חסדך מאיתי, לפני כן הוא מדבר על עם ישראל, על כנסת ישראל, הוא אומר שאת זה בכל מקרה אני לא אעזוב, אני תמיד איתכם. אוקיי, אבל חוץ מהתורה, איך אפשר להוכיח שיש משהו מיוחד בעם ישראל? אפשר בכלל להוכיח דבר כזה? אני חושב שכן, אם תבדוק את גורמי האנטישמיות במקומות שונים בעולם, אתה רואה שהם מדברים על הבדלים. למשל, בוא נתחיל בפרסי נובל. מתוך 100% אוכלוסיית בני אדם שקיימים בעולם, יש פחות מחצי אחוז יהודים. היחס הישיר של מקבלי פרס נובל היה צריך להיות בדיוק אותו דבר. אותו יחס, כלומר פחות מחצי אחוז ממקבלי פרס נובל היו אמורים להיות יהודים. בפועל מדברים על סביבות השליש, כ-30% ממקבלי פרס נובל הם יהודים. אתה מרגיש שיש משהו מיוחד בעם הזה, תפקידי מפתח בעולם. שיהודים מגיעים, מנהלים, נכנסים לתפקידי ספרים שמתחברים כדי לנסות לפצח את המוח היהודי. אבל לא רק מבחינה שכלית, גם אם תיקח את החיפוש הרוחני היהודי. זה מדהים, אוכלוסיית היהודים בעולם שואפת לאפס, ואתה רואה שהחיפוש הרוחני במזרח הרחוק ובכל מיני מקומות, בלי יחס למה שקורה בעולם, היהודי בוער בתוכו, הוא לא רגוע. ובאמת המקובלים מדברים על כך, עד עכשיו דיברנו ברובד הפשט, המקובלים מדברים על כך שיהודי שחי עם גויה או גוי עם יהודייה, מבחינה רוחנית, מכיוון שהמבנה הרוחני של שניהם שונה, כלומר לא מדובר רק במי שנולד משם, מדובר בהבדלים של מבנה רוחני, החיבור שביניהם, הרי גוף לגוף, הוא חיבור של נשמה לנשמה. מבחינת תורת הקבלה יש כאן קצר, שהוא לא בריא לא ליהודי ולא לגויה, או לגוי וליהודייה. לעומת זאת, יהודייה ויהודי יש כאן התאמה. אם כי חשוב לציין שכאשר גוי, וגם זו הוכחה שלא מדובר בגזענות של דם, כי למשל הגרמנים לא היו מוכנים לקבל שום אדם אחר, יהודי שיבוא ויאמר, אני מוכן מהיום להיות גרמני. זה לא יעזור. לעומת זאת, בעם ישראל, כשגוי בא ואומר, אני רוצה להצטרף ליהדות, ועובר את התהליך של הגיור כהלכה, ברית מילה, טבילה וקבלת מצוות, המקובלים מציינים שבאותה שעובר שינוי מהותי מבחינה רוחנית פנימית, כלומר, יש שינוי, נקרא לזה, במבנה הנשמה. דבר שיוצר לאחר מכן התאמה, כלומר, עם ישראל כן פתוח לקבל גרים, ובלבד שיעמדו בתנאים האלה. אבל אם נחזור לעניין, החיפוש הרוחני שאתה רואה אצל היהודים, הוא בלי שום פרופורציה למה שקורה אצל אחרים. כלומר, כשמסתכלים באמת על עם ישראל, אתה מרגיש, יש משהו מיוחד בעם הזה. אוקיי, אז אם יש משהו מיוחד בעם הזה, למה לא בעצם לא לגייר כמה שיותר? הרי הנצרות והאסלאם, לאורך הדורות, גם היו מלחמות דעת ואינקוויזיציה וכו', הם נורא רצו להביא אנשים עליהם. אנחנו בדיוק להפך, אתה יודע, הגוי שבא לפה, אז אומרים לו, תשמע, זה לא כל כך טוב, תחשוב וכו'. למה בעצם הממסד הדתי מערים כל כך הרבה קשיים על גוי שבא להתגייר? נכון, אני חושב שדווקא השאלה הזו צריכה לעורר להתבוננות את, אפילו את ממשלת ישראל, כשלא פעם מפעילה לחצים על רבנים, תקלו בגיור, תקבלו, והם לא מבינים באמת, אצל אומות העולם, הרי כולם רוצים שכולם יהיו כמותם, ואצלנו זה לא כך. אבל התשובה היא, ראשית, כמו שציינתי קודם, שהמבנה הרוחני שונה. כדי להגיע לשוני כזה, לשינוי מהותי פנימי, חייבים לעמוד בתנאים מסוימים. אבל לא רק זה, גם ברובד היותר פשוט, בלי להיכנס כעת לקבלה ונשמות וכו'. צריך לזכור שלכל מועדון יוקרתי יש תנאי קבלה. ומי שרוצה להצטרף לאותו מועדון חייב לעמוד בתנאי הקבלה האלה. אי אפשר לנסות להשתלט על אותו מועדון, להחליף את החוקים מבפנים ולומר, תקבלו את כל מי ש... יש כאן מועדון מסוים. ומנקודת מבט של יהודי מאמין, לא מדובר במועדון שבני אדם פיתחו, יש כאן הכרזה אלוקית, ואני חושב שכפי שציינת קודם, כל האנושות בעולם, על כל פנים הדתות הגדולות, הנצרות, האסלאם,
והיהדות מכירות בעובדה הזו, שהמיוחד ביהודי הוא בעצם ההכרזה האלוקית בספר התנ״ך, שיש משהו בעם הזה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, בני בחורי ישראל וכן הלאה. וכאשר יש לאותו מועדון תנאי קבלה, אי אפשר לבוא ולומר, תפרצו את הכל ותקבלו את כולם. מוכנים לקבל. גם הרבנים הדתיים, החרדים הקיצוניים, מוכנים לקבל. אני לא מדבר, יש קהילות בעולם שהחליטו למנוע גיור לחלוטין, כמו הקהילה החלבית, כן, אבל בדרך כלל הפתיחות היא לקבל כל גוי שבא להתגייר, ובלבד שיעמוד בתנאי הקבלה האלה של ברית מילה, טבילה וקבלת מצוות. אבל עדיין, למה אנחנו לא רוצים לצרף כמה שיותר אנשים לשורותינו? זה הרי אמור להיות אינטרס שלנו, לא? לעם ישראל יש אינטרס להוביל את כל האנושות לכך שהגויים ישמרו שבע מצוות והיהודים תרי"ג מצוות. אין עניין, בוא נגדיר את זה על דרך המשל של ממלכת כהנים, תיקח את משפחת המלוכה באנגליה. יש להם עניין שכל אזרחי המדינה ייכנסו לתוך משפחת המלוכה, תמיד הם המיעוט והאזרחים הם הרוב. זה לא אומר חלילה שמשפחת המלוכה רוצה לראות באובדנם של האזרחים. אדרבה, שהאזרחים יחיו טוב, שיתפקדו על פי החוקים הבסיסיים של המדינה. ועם כל זאת, מי שייך לאותה משפחה חייב להתנהג אחרת. אם אתה זוכר, לפני מספר שנים, התקשורת העולמית רעשה ובצדק, כאשר אחד הנסיכים הבריטים הופיע למסיבת תחפושות כשהוא לבוש במדי קצין נאצי. אז צילמו אותו והשמיצו, ובצדק. אבל תאר לך שיבוא אותו נסיך ויאמר, למה התנפלתם עליי? אתם יודעים כמה נראו שם כמוני? הרבה התחפשו באותה צורה. התשובה תהיה, הם אזרחים. אתה נסיך, אתה צריך להתנהג אחרת. כך גם בעם ישראל, ההנהגה הזו של ה-613 מצוות, מה לאכול, מה לא לאכול, איך לנהוג בחיי היום-יום, הדקדוקים האלה של ואהבת לרעך כמוך, שלא תשנא את אחיך בלבביך, לא תיקום ולא תיתור. מצוות רבות ששייכות לעם ישראל ולא קיימות בשבע מצוות, כמובן שראוי שיעתיקו, שילמדו, אבל הם צריכים לראות את עם ישראל כאור לגויים. מדובר בייעוד מסוים שיש לעם ישראל, אבל לא מחפשים שכולם יצטרפו לכך. השאלה אם לא כדאי בעצם להיות גוי בעצם. זאת אומרת, כי המועדון האקסקלוסיבי הזה של היהודים, זה אומר תרי"ג מצוות, זה אומר דברים לא פשוטים שלא כל אחד יכול לקבל אותם על עצמו בקלות. בן אדם יכול להגיד, אוקיי, עדיף לי להיות גוי, זה גם ראש קטן יותר, זה עדיף יותר. השאלה הזו, שאלה ראשונה, השאלה השנייה, אם בכלל יש אפשרות, אם אדם יהודי שממיר את דתו אסלאם, נצרות או כל משהו אחר, הוא באמת נחשב ככזה, אלא שנולדת יהודי, תמות יהודי. ההשקפה היהודית היא, ההלכה היהודית אומרת, שיהודי שנולד עם מבנה רוחני של יהודי, כלומר או שהוא מדורי דורות יהודי, או שאפילו אם הוא התגייר וקיבל עליו את היהדות כהלכה כפי שצריך, ועבר את השינוי הזה להיות יהודי, או שנולד להורים שהתגיירו, לאם שהתגיירה, אם יהודייה, החל מאותו רגע הוא לא יכול להוריד מהמבנה הרוחני שהוא קיבל. כלומר, נסיך בריטי לא יכול להיות אזרח מהשורה, אם ניקח את זה על דרך המשל, ויכול להיות ששם כן, אני לא יודע מה החוקים הבריטיים, אבל לא, גם שם לא נראה לי. אבל ביהדות אין אפשרות כזו ליהודי להפוך להיות גוי. יש סיפור מעניין, הגאון מווילנה, נכנס פעם לשוחח עם שר שהיה יהודי מומר, שם בווילנה. אמרו לו שאם הוא יתנצר, הוא יהיה שר בממשלה, הוא למד בפיתוי והתנצר. וכשישב איתו לשיחה לדבר איתו בענייני היהודים, הוא ראה שהשר הגוי, כן, של עכשיו, לוקח כוס מים ולוגם. הגאון מווילנה הזדעזע, אמר לו שהכל נהיה בדברו, לא ברחת. הוא הסתכל, אמר לו, כבוד הרב, אתה לא יודע שאני כבר גוי? אמר לו, תדע לך שנולדת יהודי ואתה תישאר כזה, וכשתבוא לעולם הבא, לא יבואו כנגדך בטענות רק על כך שהלכת לכנסייה, אלא ידרשו ממך מדוע לא ברחת שהכל נהיה בדברו, מדוע לא הנחת תפילין כל בוקר, כי אתה יהודי. אומרים שאחר כך הוא שינה את דרכו, ברח משם כדי לא להרג. אבל באמת, אתה מאוד צודק שלגוי מלכתחילה צריכים לומר את הדברים בצורה הכי ברורה, תשקול אם כדאי לך להיות יהודי. כי היום כגוי יש לך שבע מצוות ואתה בסדר גמור. כמובן שהשכר יהיה בהתאם, כן? אי אפשר להשוות בין שכרו בחיי נצח של אדם שהתמודד עם שבע מצוות לשכרו של אדם שקיים את כל המצוות שבתורה. אבל מראש צריך לידע אותו. היום אם אתה לא מניח תפילין, אין עליך תביעה. ברגע שתהיה יהודי, אתה תהיה חייב יום יום להניח תפילין, ואם לא, יתבעו אותך על כך. צריך לידע אותו. אם אחרי הכל הוא אומר שווה לי, אז אדרבה, לא רק שאנחנו מקבלים את הגר, יש מצווה מהתורה, ואהבתם את הגר, מלבד מצוות ואהבת לרעך כמוך שישנה בכל יהודי כולל גר, יש מצווה מיוחדת לעזור לגוי, לאהוב אותו, להשקיע בו, לטפח אותו, לסייע לו גם יותר מיהודי רגיל.
אוקיי, ולגבי הגיור עצמו, זה משנה, יש הרי הגיור אורתודוקסי שהוא על פי ההלכה, יש גיור רפורמי, גיור קונסרבטיבי, מה ההבדלים בעצם בין כל הגיורים האלה, והאם גיור רפורמי בכלל תופס? האם הבן אדם באמת נהיה יהודי או שכתוב באיזשהו מסמך שהוא נהיה יהודי? בהלכה היהודית, מי שלא עובר את שלושת התהליכים שהזכרתי קודם, ברית מילה, טבילה וקבלת מצוות, או באישה שאין ברית מילה, שאגב זה לא רק עניין טכני, מבחינה רוחנית, האישה נחשבת רוחנית יותר מהגבר, לכן יש לה פחות מצוות ביהדות. כך גם בגיור, די לה בטבילה ובקבלת מצוות. אבל כל זמן שלא היו שלושת הנתונים האלה, גם אם היה ברית מילה וטבילה, אם אין קבלת מצוות, ובגיור הרפורמי הרי ברור שאין, כי הרב עצמו מחלל שבת, סתם גנבו את התואר רב, כן? אי אפשר לתת תואר של פרופסור לכלכלה לאדם שמתעסק ברפואה. התואר רב שייך לאותם ששומרים תורה ומצוות על פי המסורת היהודית, אבל זה עניין בפני עצמו. אבל כאשר אדם שלא עבר את התהליך הנדרש, הוא נשאר גוי. ואגב, אני רוצה לומר לך שאני חושב שישנו עוול מסוים בכך שבעולם התנועה הרפורמית עוסקת בגיורים בשעה שברוב המקרים הגוי שבא להתגייר לא מודע לכך שהגיור הזה לא מקובל בכל הזרמים היהודיים. והעוול הוא גם כלפי אותו אדם, שהוא לא פעם עולה לארץ ואני יודע על מקרים כאלה, הוא היה בטוח שהוא יהודי לכל דבר, הוא עשרות שנים מכיר את עצמו כיהודי, ופתאום מפתיעים אותו, אתה לא יהודי. או כשילדיו רוצים להתחתן, הם לפתע צריכים לידע, כל אדם שבא להתגייר צריכים לידע אותו, אם בא להתגייר לגיור רפורמי צריכים לומר לו, אם אתה רוצה גיור כהלכה, שיהיה מקובל על כולם, אז זה לא הרפורמי. כן, זה לא כאן. להעמיד אותו על האמת. אם אחר כך הוא יבחר, זה כבר החשבון שלו. נחתום בשאלה, צופים בנו נגיד כרגע עכשיו, היא יהודיה, הוא גוי או להפך, רוצים להתחתן, להקים בית, מה אפשר להגיד להם? בוא נעזוב לרגע את היהודיה והגוי או להפך. נדבר על מוסלמי ונוצריה שרוצים להתחתן. אם היו שואלים אותי, הייתי אומר להם לא כדאי לכם. למה? המציאות מראה שברוב המקרים, תמיד אתה תמצא מקרים אחרים, עצם העובדה שמדובר בשניים שבאו מרקעים דתיים שונים, כלומר, הוא יודע, אני באתי מהדת הנוצרית, יודעת, באתי מהצד המוסלמי, וקל וחומר, כשמדובר ביהודי, שהוא גם מבין שיש בזה משהו אחר, ותמיד שם בפנים, בפינה בלב, זה יישאר, שוב, מלבד מקרים מיוחדים. החיים בכללותם, בתחילה הכל נראה נחמד ונעים, אבל תיקח אותם עוד 5 שנים, עוד 10 שנים קדימה. איזהו חכם הרואה את הנולד. הרי אצל כל בני זוג יש לפעמים חיכוכים. וכאשר נוסף על החיכוכים הטבעיים שיש בין בני זוג את התחושה, אבל הוא בכלל בא ממנטליות אחרת, יש לו ראש אחר, הוא מבין דברים אחרים, הוא חונך אחרת, הוא בכלל נוצרי, אני מוסלמית, או להפך. המציאות מראה, ויש על כך סטטיסטיקות בדוקות וברורות ברחבי העולם, ושוב, לאו דווקא בהקשר של יהודי וגוי. כל שניים שבאים משני עמים, שתי דתות, הדתות עוד יותר גרוע מאשר עמים, כשיש פער ביניהם, עם הזמן ההבדלים הולכים ומתחדדים, והחלום הנחמד ההתחלתי הולך ומתפוגג. מלבד זאת, צריך לחשוב גם על הדור הבא. הילדים של זוגות מעורבים נקראים בזהות. גם על כך נעשו מחקרים ובדיקות. ילד, הוא לא יודע, אני יהודי, אני גוי, יש היום מושג כזה בארצות הברית של חנוכה ומולד שהכל משולב. הילד נולד קרוע בתוכו, הוא גדל בצורה שהיא לא בריאה, הוא צריך לדעת עם זהות אחת, גם אם ההורים לא דתיים, שניהם יהודים. אז אני יודע שאני יהודי, וכן הלאה. כמובן, יש גם את ההיבט, שוב, המחויבות הלאומית שיש לכל אדם כלפי עמו, ההלכה היהודית, שאדם שיש לו אמונה באלוקים, מבין שאיך אני יכול כל חיי לעבור איסורים יום-יום ולחיות עם מי שהתורה אוסרת עליי לחיות איתו. אבל כפי שציינתי, הרבה מעבר ל... כלומר, גם אדם שהוא לא כל כך מרגיש נאמן לתורה בכל הוראותיה, שיבין שגם מנקודת מבט של העולם הזה, הדבר הוא לא כדאי, ויש פסוק, כל אוף למיני הוא ישכון. כל אחד חי עם בני מינו, זה הדבר הטוב ביותר. בסדר גמור, אז לא מומלץ, ואנחנו מסיימים כאן תוכנית נוספת של מקום לשאלה. אתם מוזמנים לשלוח אלינו שאלות שמעניינות אתכם, שמטרידות אתכם. הכתובת שמופיעה בתחתית אמריקה, מקום shtudel.org. תודה רבה לרב זמיר כהן. תודה רבה. וניפגש בתוכנית הבאה, יהיה לא פחות מעניין.